היא התפרסמה בגיל 16 כשזכתה בתחרות נערת השנה, מאז היא הפכה לדוגמנית בינלאומית מצליחה, עד שבגיל 27 עזבה הכל בשביל להיות אימא. עם השנים היא חזרה בתשובה ולאחרונה חזרה גם לדגמן, אבל בעיקר להפיץ את המסר כמה אופנה צנועה יפה. היא נשואה לאלי ויש להם 3 ילדים. ערב טוב, מור קציר! מעניינים. יאללה. אתם, אני אעשה רגע לצופי הבית. יש לי את הוויז'ן שלך, נכנסת אליי בלופט בפלורנטין. ילדונת בת 20. כאילו, בסך הכל יש בינינו 4 שנים, אבל תמיד איכשהו, כאילו, את היית מהילדות. ואני הייתי... בגלל מלני. בגלל מלני, נכון? כי מלני יותר גדולה ממני, וכאילו אנחנו התייחסנו... מלני ב-10 שנים. זהו, גם ממני יותר גדולה באיזה 6, וכאילו היית מגיעה והיינו אומרות, הנה הבייבי שלנו הגיע. ולמדת פנג שווי, אני זוכרת, ונכנסת ללופט והתחלת להגיד לי דברים, כאילו לא, זה טוב, האור, הזרימה. גם את היית בקטע, הזמנת אותי שאני אבוא אעשה לך שמה. ברור. אנרגיות ציניות. בטח, זה התאים לי עם הבודיזם. ממש התאים בול. ממש. קטעים, טוב, תראה איפה. בן look at us now, מה שנקרא. ברוך השם. אז בגיל 16 בעצם התחיל כל הפרסום, וזה קרה כזה מין, בין לילה, זה לא היית איזו ילדה שכל החיים רצה להיות דוגמנית, זה הכל היה... תראי, גם אז נראה לי שלא כל כך רצו להיות דוגמנויות בתקופה ההיא, נכון? כאילו, כזה תחזרי אחורה בדורות. זה לא היה כמו היום שכאילו ילדה בת זה רוצה, יודעת שרוצה להיות דוגמנית, אז זה לא כאילו משהו שאף אחד בכלל חשב... לא, אבל רצו פרסום. גם בקושי זה נראה לי... כן? לא, את לא רצית. אני לא רציתי. אז לא ראית את זה. אני לא רציתי, אבל כן, את יודעת, כאילו כן התגלגלתי לשם, יש את הסיפור המפורסם, אני לא אתחיל כזה זה, עם שוקי זיקרי, שהגעתי לשוקי זיקרי במקרה או לא במקרה, ומשם הכל התגלגל, והוא ככה... שידך אותך. שידך אותי לסוכנות יולי, היה אריק בנזינו באותה תקופה, ו... אריק! והכל כזה קרה נורא מהר, והייתה את התחרות נערת השנה, שהכי לא רציתי להיכנס אליה בעולם. הייתי ילדה ביישנית? כי הייתי סופר ביישנית, וזה כי היה נראה לי הכי פדיחה בעולם. והם ממש כזה לחצו. פדיחה מתוך הביישנות? כן. כאילו, איך זה ייראה בחוץ? שאני בתחרות הזאת, זה כאילו... פשוט היה נראה לי פדיחה. אבל למה? לא חשבת שאת מאוד יפה? אני חושבת שכאן הכרתי ביופי שלי, לא חושבת שאני מאוד מאוד, כאילו, לא ידעתי שזה קיצוני או יותר מהרגיל. כן, ידעתי שאני יפה, אבל לא יותר מזה. ואז כזה נורא, אני זוכרת, הם לחצו עליי מהסוכנות שהם עשו עבודה יפה, והשחילו אותי לתחרות כזה ברגע האחרון, ואז נכנסתי לתחרות, וכמובן שממש לא רציתי לזכות. כי הם שכנעו אותי שאם נכנסים לתחרות, הרבה יותר קל כאילו להיכנס כזה לעולם. הדוגמנית אמרתי, טוב, בסדר, אז שזה יהיה ככה. אבל ממש לא רציתי לזכות, כי זה היה נראה לי באמת כאילו מוגזם מדי. כן. גם לזכות, כאילו, בואי. והיה כזה הכל החופש הגדול בין י' ל-י' א', וזה ככה... וואו, איזה גיל. בזה הייתי עסוקה כאילו כל הקיץ הזה, והגיע רגע התחרות, ויום לפני... הם באו ואמרו, תוצאו, זה הפריים טיים, אה? זה כאילו הריאליטי של היום, תכלס. עקיאבני, נחת תכני, זה. ואז הם כזה אמרו לנו שהזוכה מקבלת אוטו. ואז... אמרת, רגע. אמרתי, רגע, אני רוצה לזכות. פתאום כאילו נהיה לי איזה חיבור. כאילו, יש פה משהו ממשי, יש פה חומר, יש פה כאילו, כי זה באמת היה כמו ה... הדבר הזה שהניע אותי בכלל, כאילו להיכנס לעולם הדוגמנות, להיות עצמאית, להרוויח כסף, לדאוג לעצמי. פרנס. פרנס. וזכית באוטו? וזכיתי בתחרות וזכיתי באוטו. עכשיו, את יודעת איך נראיתי אז? את לא זוכרת. לא. גם לא יודעת אם את יודעת. לא. היה לי, הרי למה באתי לשוקי זיקרי, היה לי שיער ארוך כזה שהייתי צובעת אותו בכתום אז, כזה מהסופר פארם, והוא עשה לי קצוץ. וואו. הייתי קצוצה ג'ינג'ית, וככה נכנסתי לתחרות. גדול. אוף מוזר. כאילו, מי היה הולך ככה? וזכיתי, עם הקצוץ ג'ינג'י הזה. כאילו, קצת היה... אבל קיבלת אוטו. קיבלתי אוטו, בכלל לא היה לי רישיון נהיגה, הייתי נורא קטנה, כאילו, לא הייתי בגיל בכלל. אז מה עשית? מיד אבא שלי מכר לי אותו, וזה כאילו היה כאילו כמו הכסף הראשון שכזה... מדהים, מדהים. כן. ואחרי התחרות החליטו, לא משנה, לנסוע לחול ו... לא מיד, כן כזה, כאילו כן ניסיתי בחופשים של בית ספר, פה קצת מילאנו, שם היה איזה מינכן, ניו יורק, אבל העולם הזה מאוד דחה אותי. זאת אומרת, מה זה דחה אותי? זאת אומרת, אני נדחיתי ממנו, לא שהוא דחה אותי, זה פשוט היה כמו מין כזה... לא הרגשתי שזה טוב לי, שזה נכון לי, זה לא הלהיב אותי בשום צורה, כאילו, איך שהעולם הזה עובד. מה זה היה? שטוח לך מדי, או
כי אני חושבת על ילדה, אם היא לא דתייה, אז למה לא? מאפרים אותה, מלבישים אותה, זה, בואי תלבשי את זה, וואי, את מהממת, את יכולה כל היום טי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 
עם זה ולהיכנס לעומק של זה, אבל התחושה הייתה שזה כאילו לא אני. את יודעת, כאילו הייתי ילדה כזו, מחפשת משמעות כבר אז, וכזה ניו אייג' ורוחניות וכל מיני כאלה וחיים, והייתי כזה פריקית כזאת, בקיצור. כן, הייתי פיטריפית. הייתי איפית, זהו. ואז פתאום כל הסיפור הזה בחול וזה, זה היה too much. אז כאילו אמרתי, טוב, אני אעשה את זה בארץ, ואני אעשה את זה בדרך שלי, וזה עבד לי. כאילו זה היה בסדר, זה עבד, עבדתי יפה. כן. והאיפית הזאת נשאר ממנה עוד משהו? את יודעת, אני איפית תכלס, כאילו. מה זה, אני לא יודעת מה זה אומר, האמת אני כבר לא יודעת מה זה אומר. מה זה אומר? זה כזה... פיס אליו, בן. לא, אני לא פיס אליו. לא, תכלס, לא. אני לא מאמינה בזה. מסיבות. כבר אין. אבל כאילו, אתמול דווקא זה, זה משהו שכזה אמרתי בתחקיר, מצחיק, אבל... שכאילו נורא אהבתי מסיבות, והייתה כזה תקופה של הטרנס וזה, ומסיבות טבע, ו... אבל עד היום גם זה, זה, זה פשוט הניצוץ שלי ושל גם של הבעל שלי, כאילו עד היום אנחנו סתם כזה, עובר איזה אוטו עם איזה טרק, אנחנו כזה, נדלק לנו. כאילו, כן? כן, וגם בבית אנחנו שמים מדי פעם, ופתאום כזה עולים, את יודעת. אני כזה. לא מצליחה. וואי, אנחנו אוהבים ממש, כאילו זה לא ממש, זה החיבור שלנו, וזה כן. לא עובר, ואנחנו גם עפים על זה. כן. כזה רוקדים, פריסים סגורים, רוקדים בבית, גם עם הילדים, היום כבר פחות, הם גדולים, צינים. ברור, רוצים לרקוד עם אמא ואבא, תעזבו אותי. שם היו קטנים אהבו. כן. רגע, ואז טסת לפריז, כי עבדת מלא בחול, בואי. אז רגע, אז זה הגיע בשלב יותר מאוחר. אז בהתחלה באמת, כאילו, הייתי כזה דוגמנית רק בארץ, די לא, כי די כזה לא רוצה להתפרסם, לא רוצה שיכירו, לא... גם ככה הכרנו לדעתי, זו התקופה שכאילו שהכרנו, ו... אז הכרתי את רמי, שנהיה הסוכן שלי לימים, והוא היה לו מין איזו סוכנות בוטיק כזו, וכל הדיבור וכל האווירה הייתה ככה כבר שונה. וגם אני גדלתי לתוך המקצוע, כאילו התחלתי בת 16, אז כבר הייתי בת 22, כבר הבנתי שאוקיי, זה בסדר להיות דוגמנית, זה המקצוע שלי כרגע, זה לא מגדיל. אבל היה לך הפסקה בין לבין שם. לא היה לי הפסקה, היה לי כל הזמן הייתי בתוך זה, נסעתי לעוד, חזרתי, היה לי כל מיני כאלה, אבל... אבל בגדול, הרצף הוא נמשך, ו... והבנתי שזה בסדר, זה מקצוע, נהיה לי כאילו כמו... הייתה השלמה עם הדבר הזה, ואז באמת הגיע... את יודעת איך זה, את עושה חיבור, והבחוץ כאילו בא ושקף את זה. ואז הגיע באמת רמי, שהוא היה מין כזה סוכן על, כן. עם קשרים בחול מטורפים, וכשהוא אמר לי פריז, לא רציתי לשמוע. אבל הוא עשה לי טריק, הוא שלח תמונות שלי מבלי שאני יודע, ואז מסוכנות בחול, כאילו... הסוכן שהיה לי אז אריק הוא ככה באמת אחד הסוכנים הכי גדולים בעולם, הוא גידל דוגמניות על, אז הוא חייבת לבוא, חייבת לבוא, ונסעתי, אמרתי אני כזה מוכנה לבדוק, באמת הכל היה, התחושה הייתה אחרת, זה לא היה כמו שזה היה לפני, לא הייתי עוד אחת מאוד, היה ממש כזה, כאילו מאוד מאוד מחובר, מאוד אישי, מאוד מכוון, וזה באמת קרה נורא מהר, כאילו ה... בואי נדבר רגע, מגזינים הכי נחשבים. אני לא כזה זוכרת, את יודעת. פרזנטרית של דונה קארן ניו יורק, פותחת וסוגרת תצוגות של שנל. זה לא עכשיו בקטנה נסעתי לחלטר במילאנו. לא, זה היה ממש כאילו... קריירה מטורפת. זה נהייתה קריירה, כן. זה נהייתה קריירה ו... אני כבר לא זוכרת, באמת. אבל עשית הכל, את כל הדברים הכי הכי נחשבים, ואז בגיל 25 את חוזרת לארץ, פוגשת את בעל, מי שלימים יהיה בעלך. אני לא חוזרת לארץ בכלל, אני גרתי בניו יורק, ואני באתי לביקור, הייתי מבקרת. גיחה. ממש כאילו לא גרתי פה, ובאתי לביקור בקיץ, ופגשתי את בעלי במסיבה. וחבר משותף שלנו, ממש האמת שידך בינינו, כאילו, הדביק אותנו ביחד כזה, גרם לזה לקרות, ממש, באמת. לא בטוחה שכאילו זה... לא יודעת איך זה קורה, כאילו, עם מלא זה, אבל הוא היה שליח טוב. וזהו, והכרנו, ו... אבל את בניו יורק, והוא פה. נכון. אז הזמנתי אותו לבוא איתי לניו יורק, הוא לא מיד סס. הוא גם עבר את השלבים שלו, וככה לא לגמרי איתים לו, אבל... זהו, הייתה הבנה שכאילו, או שתהיה הבא, או ש... או שכאילו זה לא כך יקרה עכשיו בינינו, והוא באמת בא, וגרנו יחד בניו יורק כמעט שנה.
כשאני ממשיכה בקריירה שלי, ואחרי זמן... מה אלי עושה בשנה הזאת בניו יורק? הוא כזה חיפש את עצמו, הוא לא באמת מצא. כן. הוא לא באמת מצא. וגם אני הבנתי שהוא לא מוצא. זה כאילו הרגיש שזה אין באמת פה... זה זמני, זה מצב זמני, זה לא באמת יכול להימשך כן. לך. ואז הוא קיבל איזשהו טלפון מאיזושהי ידידה בארץ, שהבית שלה במכמורת מתפנה, ואם בא לו לקחת את זה, וגם במקביל הייתה לו איזו עבודה. עם איזה מישהו במכמורת. קיצור, זה היה נשמע ממש נכון. שהוא יחזור. שהוא יחזור. אמרתי לו, יאללה, תחזור. אני כאילו, בוא נראה, כאילו, איך, מה קורה. ואת נשארת בניו יורק? ואני נשארתי, אני חזקתי את הדירה. כן, תשמעי, הכל, אתה יודע, זה קריירה כזו, מין, אתה לא יכול לעצור את זה ברגע. כאילו, גם יש לי כבר לקוחות קבועים, והכל... כן, זה לא ברגע. זה לקח לי כמה שנים לבנות את זה, וכאילו, די כתבתי את הפירות באותה תקופה. אז שנייה, תכף אני רוצה לשמוע על החזרה שלך, ואנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ומיד מור תספר על כל השינוי שהיא חוותה עם האימהות, ועל החזרה בתשובה, אנחנו כבר חוזרות. כיף שחזרתם לנו פה עם מור קציר, בדיוק הגענו להיכרות עם אלי, שאת נשארת בניו יורק, והוא בארץ. אלי אליהו. אליהו. ואז מה? ואז זה חודש אחרי שהוא חזר בעצם לארץ ועבר לגור במכמורת. אני אקח את זה בניו יורק, ממשיכה את החיים שלי, אנחנו בקשר, כן? כן, ברור. וברגע אחד, כמו אני מבינה שלא רוצה להיות פה יותר, כאילו די. די, באמת. גם מערכת יחסים שלי עם העיר הזו, היא לא, אף פעם לא הייתה מדהימה. כאילו תמיד היה לי קצת קשה שם בעיר הזו. יחסי אהבה, שנאה כאלה, ופתאום אמרתי, רגע, למה אני מתקרבנת על החיים שלי? כאילו, מה? יש לי כאילו בן זוג שאני אוהבת מאוד, ולא רוצה את המערכת יחסים בשלט רחוק הזה, וקצת נמאס לי מכל הסיפור, והחלטתי ממש ברגע שאני משחררת את הדירה שלי שם, רואה את החפצים, מזמינה טיסה ונוסעת למכמורת. לא פחדת כאילו לאבד את כל מה שבנית ואת כל ה... פחדתי, אבל לא יודעת, ההחלטה הייתה, כאילו, יש את הרגעים האלה שזה כאילו חזק ממך כזה. כאילו, יש ידיעה. ועבר, ו... הגעת למכמורת, מחליטים להתחתן. הגעתי למכמורת, רגע, עוד לא הגיעה חתונה כל כך, כאילו, והיה עוד איזה רגע, אבל באמת, כאילו, נפתח לנו שם איזה מרחב חדש, וגם לי, כאילו, גם בקריירה, אז דווקא הייתה לי שנה מדהימה. כאילו, הייתי פתוחה שהכל יצטמצם, להפך, הכל עוד יותר נפתח. זה קטע. אולי איזה אדמת ארץ ישראל הקדושה, כן. כאילו, עשתה את שלה, אבל ממש, כאילו, נפתח עוד יותר שפע. התחלת לעבוד באירופה, נסעת הרבה לאירופה. כן, הייתי כזה פשוט על הקו, ונהנית מהחיים, באמת, כאילו, גם זה אחרי המון שנים בערים גדולות, וניו יורק, פריז, היה לי הרבה טוקיו, כאילו, כזה עיר סוענת, פתאום להיות בכפר, על הים. מדהים. תענוג, ממש. וזה הצעת מחובה, כאילו איפית, לא איפית, אבל כן אוהבת את הטבע, אוהבת את הטבע, את האדמה, וואי, זה היה לי חיבור ממש ממש טוב ונכון. ואז החלטנו להתחתן. ואז הריון. ואת מחליטה לפרוש מעולם הדוגמנות. כן, זה אפילו, זה לא הייתה החלטה מושכלת. כאילו, זה לא שדעתי, אני אהיה בהריון, ואז אני... הכל כזה קרה מהר, והכל קרה בבת אחת, וההחלטה גם, היא כאילו כמו הייתה, זה לא הייתה החלטה. זה היה כאילו הברור מאליו. מה זאת אומרת? זהו, נגמר. כאילו, יש הריון, יש זה, זה מה שהיה לי בתוכי. זה היה מובן מאליו שלי. כאילו, אז מה זה קשור עכשיו? אבל... וגם קצת כמו חיכיתי. כאילו, חיכיתי לרגע הזה. שלסגור את זה? שלסגור את זה. כי כל השנים בעצם הכמיהה הגדולה הייתה לבית ולמשפחה ולילדים. כאילו, זה היה החלום, בעצם. גם בתור בת להורים גרושים, ואני ילדה יחידה. וואו, את ילדה יחידה? יש לי האח המתוק הזה שראית, והוא בעצם, יש לי שני אחים מאבא שלי. אבל לא גדלנו יחד. אנחנו אחים כזה בשנים האחרונות, אבל אנחנו קטן ממני ולא גדלנו יחד. וואו, אז משפחה זה משהו שהיה לך מאוד חסר. אז זה כאילו הדבר שלא יודעת אם הוא היה חסר, כי כשאין לך, אז את לא יודעת, אבל זה הדבר ש... כאילו, מגיל נורא צעיר, זה היה הדבר שאליו אני שואפת. כמו זה הייעוד. אולי, זה עד ואולי לא, אבל זה מה שהרגיש נורא חזק. אז עשית עסקה מטורפת, כמה שנים לקחת? 12 כן, שנה? כן, משהו כזה. מלא זמן. מלא זמן. היו רגעים שזה היה חסר לך? לא, לא תוך כדי.
לא תוך כדי, זה לא היה חסר. לא, מה, שנייה אחת, טיסה, ניו יורק, שלום, וואי, ביי. וואי, לא, להפך, לא, כאילו, עברתי... לא, פות חיתול. כאילו, עברתי איזה תהליך מורכב, כי בעצם... עשיתי מין, התנועה שכאילו קרתה בתוכי של כזה. זהו, זה שם, ואני פה, וכאילו רק עוד הלכתי והתרחקתי מזה, זה היה נראה לי כל העולם הזה שבחוץ של הדוגמנות, בזתי לו באיזשהו שלב, כאילו זה היה נראה לי... שטוח. שטוח, וזה עוד הרבה לפני התשובה, כן? לא, זה בכלל לא קשור. כן, כאילו, כן. לא הייתי מחוברת לאנשים, ולא הייתי מחוברת לכל מה שהעולם הזה מייצג, ורק באמת, רק עוד הלכתי והתרחקתי מזה, וככה... אז ממש לא התגעגעתי, ואת יודעת, מדי פעם היו מתקשרים אליי, וכזה מציעים לי פה, מציעים לי שם, וזה... כאילו, לא יכולתי להכיל את זה בכלל. הייתי כזה תורקת טלפונים, ממש. מדהים, אני... כי בסך הכל כן היית שם מלא שנים, זה לא שלא היית, זה היית שם מלא שנים. אבל גם היה לי קשה, כאילו הייתי מלא שנים, אבל זה היה הישרדותי. אף פעם לא היה קל. כאילו, זה, אני פשוט נורא, אני נורא מסורה, כאילו, לדבר שאני עושה. מה לא היה לך קל? הלבד בעולם, קודם כל. כאילו, העבודה עצמה הייתה סבבה, אבל את כל השנים האלה בחול, בעצם מצאתי את עצמי, הייתי בבדידות מאוד גדולה, רוב הזמן. כן, היה לי חברים כזה שאת יודעת, על הדרך, לא יהודים. אבל בסדר. רק היו חבר'ה, הכל בסדר. הם לא היו חבר'ה, היו לי שתי חברות ממש טובות, נגיד, כן. שככה אנחנו אפילו עדיין, זה כבר לא ממש מצליח להחזיק, אבל מדי פעם. כן. מאיפה הן? אחת אמריקאית. אז היינו שותפות לדירה גם, מ-LA במקור, ואחת גרמניה. כן, גדול. חברות מאוד טובות. אבל כן, זה כאילו לא באמת ככה... לא תפס אותך ממש. זה לא תפס. ואז את באמת... וגם החיים האלה על המטוסים ועל הזה, ולא לדעת, אני בן אדם כזה שזקוק לקרקע ולדעת כאילו איפה אני, מה אני, וזה היה באמת, הייתי מאוד תלושה. כאילו זה ברמה של כאילו טלפון מסוכן מחר את בקצה השני של העולם. לא פשוט. לי זה לא היה פשוט. יש כאלה שכאילו יכולים לעוף על זה. כן, זה מגניב. אני מנתיק שחייתי ככה, מגניב. לא היה לי בעיה. זה היה זה מעולה. זהו, לי הייתה בעיה. כן, כן, זה עניין של אופי. זה המון כאילו כוחות. ואז נולד הבן הבכור, ואלי מחליט לשמור שבת? כן, לא הרבה זמן אחרי. זה, היה האמת שהיה כאילו כמה כאלה כמו רמזים לפני החתונה, לא שמתי לב אליהם. שהוא בעצמו לא שם לב אליהם. כאילו שהאוכל יהיה כשר בחתונה, לא עם תעודת כשרות, אבל כאילו נגיד הוא נורא הקפיד על זה, שהאוכל כאילו, שהקייטרינג יהיה כשר, שלא יהיה בשר עם חלב וזה. מאוד זרמתי כן. עם הדברים האלה. כן. נשמע לי הגיוני. בסדר. כן, גם איך שהכרנו, כאילו אני זוכרת, לא שמרתי כשרות אז, כאילו מן הסתם. וכשהכרנו, והוא ממש לא היה דתי, או לא בכיוון של זה, אבל הוא כאילו העיר לי, שהייתי אוכלת נגיד בשר, מערבבת נגיד בשר רב, הוא העיר לי על זה, והפסקתי. כאילו, כזה, זה היה חשוב לו. אבל הוא לא הכריח לך שום דבר, הוא לא ביקש, הוא לא ציפה. כשהוא החליט לשמור שבת, מה את עושה? תראה, אפילו אני לא זוכרת בדיוק מאיפה הייתה הנקודה שהוא אמר, אני רוצה לשמור שבת. זה התחיל ממש בקטנות, זה אפילו התחיל בניו יורק, שהיה לו איזה משהו שהוא ככה... סיפור שהוא חיכה לו וזה, והוא אמר, אם זה קורה וזה מסתדר, אני מפסיק להישן בשבת. עכשיו, עד היום אנחנו כזה מסתכלים אחורה ואומרים, מאיפה הבאת את זה? ממש. כאילו, מה הסיפור? לא יודע, אבל זה כזה, לא, זה בעירה פנימית. ובאמת, אחרי שעיניי נולד, אז כן, אז הוא כאילו לא רוצה לנסוע בשבת, ואז לא רוצה זה, כאילו... זה הרתיע אותך? בהתחלה מאוד. מאוד. ברור. אני זוכרת את המפגש. פחד הפחדים. פחד הפחדים. מפגש חבר טוב שלנו, התחתן, זוג מקסים, דייביד ואנה, נפגשנו בחתונה, ועמדנו כזה, אפילו עוד לא ישבנו. נכון, עמדנו כזה, זה היה כזה רק ההתחלה, והתחלנו לדבר עם אלי על הרב יובל הכהן השארו, וזה וזה, ועד כאילו תקעת ואמרת, אל... תדברו איתו על הרבי ועל הכהן השארו, אוקיי? שלום בית, זה משהו שאתם, זה חשוב לכם, נכון? כנראה שזו הייתה תקופה, כי היה לי תקופה שהייתי באנטי מוחלט. ואמרנו, כן, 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 בטח, בטח. ושינינו את נושא השיחה לחלוטין. זה כנראה הייתה תקופה שהייתי ממש ב... היה לי תקופה קרבית קצת, כאילו עברנו איזה שלב כזה ש... כן, כאילו הוא היה... אז איפה הנקודה הזאת שאני רואה אותך בסוף עכשיו? הוא היה רואה ערוץ הידברות כל היום, אתה תהיה לנו טלוויזיה בבית, והוא אומר לי, בואי תראי את השיעור הזה. לא, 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 תראה, כל טוב. לא שלי, כאילו, רק הייתי באמת רואה רב, הייתי, כן, הייתי חוטפת איזה התקף חרדה קל. אז איפה בא השינוי?
מאיפה הוא בא? האמת הוא באמת, הוא לא בא מתוך הנקודה הזו של החיים, כאילו, אוקיי, אז הוא התחיל עם המהלך הזה של לשמור שבת ולהתקרב, הוא לא מיד חזר בתשובה, זה היה מאוד אצלו תהליך מאוד מאוד איטי ומדוד, ובאמת כל פעם הוא הוסיף עוד איזה משהו, אז גם היה לי הרבה יותר כזה קל כמו לקבל את זה. אבל אז הבנו ששם הוא הולך. לא ידעתי באיזה צורה זה יקבל. כאילו, אני זוכרת שבשלב היה איזה כזה הגיע רב חבדניק לשכונה, למושב, וככה קירב אותו מאוד, ואני נבעלתי, זהו, בעל שלי הולך להיות שחור, מה יהיה זה? אז זהו, אז אחר כך הבנתי שהכל בסדר, לא שחור ולא זה, הכל טוב. כאילו, וגם, ובגלל שאני כן תמיד עושה איזושהי הסתכלות פנימה, כאילו, כל החיים שלי זה, זה, זה. אז אמרתי, רגע, יש פה, זה הבעל שלי, זה האהוב שלי, איתו התחתנתי. מה? כאילו עובר עליו משהו, אני עכשיו אגיד לו לא, אני אגיד לו אסור לך, אתה לא יכול, אני לא מרשה לך, זה שלא, נכון. אין לי מה לעשות עם זה. חוץ מלאפשר לו את זה, ולשמור על עצמי, ולשמור על הגבולות שלי, אז היה רגע באמת, שזה הגיע אצלך. אז באמת עשינו מין חיים כאלה של כאילו הוא מתחזק, מתקרב וזה, ואני נשארת כמו שאני, וגם הבית נשאר כמוני, זאת אומרת הילדים, המוסדות, החיים. הוא היה לך לבית כנסת בשבת, ואני חותכת לים, כאילו, ואז נפגשים לקידוש, כזה, חיים כאלה, וזה בסדר, והבנו שכאילו ככה אנחנו חיים, והכל, את יודעת, הכל טוב. אז איפה הגיע הנקודה אצלך? כן, זהו, ממש ככה ביום בהיר אחד. היו הרהורי תשובה קצת קודם, כאילו, בדיעבד שאני מסתכלת. כזה התחיל הלב שלי, התחיל להיפתח, כן הייתי הולכת איתו לבית כנסת בחגים, ואהבתי, אני אוהבת, כאילו אני מאוד אוהבת היהדות, אני אוהבת, אני אוהבת יותר, אבל אני אומרת על אז, כאילו, לקחתי משם דברים, אז הרגשתי שאני כזה קצת יותר ויותר נפתחת לדבר הזה ולחיים האלה, אבל זה עדיין לא היה שינוי, אני כזה אתמצאת את זה, כי זה סיפור ארוך, אבל אני אעשה את זה ממש קצר. בגדול הלכתי עם חברה לאיזה ערב שירה, ככה גם כזה איזה אירוע תלוש, הזוי, לא איזה מכרה, הזמינה לאיזה ערב שירה מקודשת כזו, בעקבות איזה אירוע לא פשוט שהיא עברה, והייתה לי קריאת הלב ללכת לאירוע הזה. היא רחוקה ממני, המכרה, האירוע לא היה קרוב אליי, כאילו גיאוגרפית, והחברה שהלכתי איתה אפילו לא היינו, הכרנו כזה יותר דרך הפייסבוק, אבל ידעתי שאנחנו גרות קרוב. והיא הייתה במין כמו מצב דומה לשלי, כאילו בעל שלה מתחזק, והוא מתפלל עם אלי בבית כנסת. Aha. והיא כאילו, היא די-ג'אית, והיא כזה עדיין, בקיצור, כאילו, בעודי שומרת שבת עם אלי, היא כאילו הולכת ומתקלטת במסיבות עדיין בשבת או בחגים. ואיכשהו הצטלבו דרכנו ללכת יחד למעגל שירה הזה, ככה. אוקיי. Okay. מאיתו כזה, נו, השגחות האלה. ואני נכנסת אליה לאוטו, היא באה לקחת אותי, אני רואה אותה עם איזה מין כזה משהו על הראש כזה, איזה מין צעיפון. כאילו, אמרת לה, מה? מה זה? כאילו, אמרת לי, כאן, אני מתחזקת? את זה, לא זכות איך הגדירה את זה, אבל כן, כאילו, אני עברתי צעד, מה שנקרא, והייתי בהלם. וכל הדרך אנחנו מתקשקשות, ומה, ואיך, וזה. גם נהיינו חברות הכי טובות תוך שנייה, כאילו, מהמפגש הזה, לא היינו חברות אפילו קודם, זה כזה, אני אחת החברות הכי טובות שלי היום. וזהו, פשוט נדבקנו, והסיפור הזה קישר, ואז היה מעגל שירה, ואני עפתי שם, כאילו, היה שם אורות גבוהים מאוד, כאילו, הרגשתי שהנשמה שלי ממש מתרוממת, וזה היה חמישי בערב, חזרתי הביתה, לא יכולתי יחד לישון, כאילו, מהעוצמה של הרגשות, וכל מה שמתעורר בתוכי, לא ידעתי לתת לזה שום עוד... אבל שמה החלטת, שאת שמה כיסוי ראש? לא החלטתי כלום, כלום, כלום. הלכתי לישון, התעוררתי בבוקר, היה יום שישי, הכנות לשבת, שזה הרגיל, זה השוטף. מתארגנת עכשיו, בדרך כלל הייתי מדליקה נרות, אם שמה כאילו קושרת איזשהו, את יודעת, מטפחת להדלקת נרות, אבל בזה זה היה נגמר. אבל אני מרגישה שכל ההתכוננות שלי לשבת היא אחרת, אני לא באותו מקום. כאילו, אני ממש מצפה לשבת. פעם ראשונה, אני לא אהבתי את השבתות שלנו, הן היו שבתות לא קלות. היינו נורא לבד, ולא היה חברים וקהילה, ו... פתאום יש לי ממש כזה ציפייה לשבת והתרגשות, ואז אני כזה ממש קושרת כיסוי ראש בכוונה, מתוך תחושה עמוקה שזה מה שאני רוצה. ואין לי הסבר, זה נטול הסבר. וזהו,
ומשם כאילו הכל טס, אני לא יודעת, זה כאילו, התחושה הייתה שבלילה הזה, בין חמישי לשישי, קרה משהו. שיחקו לי שם בזה, והתעוררתי... דוסית. דוסית. שלום, היי. עכשיו, הבעל שלי, הוא לא דוס עדיין, הוא עם כיפה בכיס, כיס, מברך, שם כיפה, מחזיר לכיס, כאילו, כן, הם כבר עם ציצית, אבל כזה מוכבד. תוך המכנסיים, כן. אבל כאילו, כיפה שקופה, ופתאום, שלום, אישה דוסית, התחילה לבוא אליו, מטבח לא כל כך קשר, הכלים לא טבולים, אין לנו הפרד, כאילו, פתאום נפתחות העיניים, הילדים, החינוך, מה קורה? מכמורת, הים, מה עושים, איך מתלבשים? לא, כאילו, מסכן, שיניתי לו את החיים בשבוע, כאילו... והוא זרם? כן, נורא שמח. כן. הוא שמח, כי זה גם מה שנתן לו את הדחיפה שלו, לרוץ. בתהליך שלו, כי הוא היה כזה על ברקסים קצת. ואז חזרת לדגמן לפני... וואי, זה כאילו, כן. קפיצות, כן, כן, קפיצות, זה, לא, נכון, זה לא תוכנית נצחית, מה נעשה? אז חזרת לדגמן, זה התחיל קצת עם ה... זה, אני, אז זהו, מה זה חזרתי לדגמן? אני לא ממש חזרתי לדגמן, אני חזרתי פשוט... לא, אני רק עושה על הרשתות פשוט... הגדולות, כל מיני קמפיינים עם כיסוי ראש. נכון. למה? זה נכון. מהמם. את אמרת שזה נורא יפה, את אמרת שזה, איך קראת, אני מגיירת את הרשתות, זה נורא יפה. זה חלום שלי, שבכל רשת תהיה כאילו כמו שתהיה התייחסות, זה ממש החלום שלי. אני חושבת שאת מצליחה להביא את המודעות הזאת, זאת אומרת, מי שעוקב אחריך באינסטגרם שלך, היי, אני, כל הקשירות, זה מאלף, באמת, הכל והסטייל, וזה תמיד אני מסתכל, זה לא נראה עליי ככה. לא, נכון, נכון, נכון. תראי, תראי. אבל אני שמחה שמצאת את המקום של האיזון, כי... זה בא באמת מאיזו קריאה עמוקה של הבנה שאוקיי, היה בית, והיה השתבללות, והייתה התכנסות פנימה, והכל טוב ויפה, אבל זה לא באמת, זה לא באמת החיבור האמיתי, וזה לא מה שנכון גם. אז לאט לאט... באמת, וזה כאילו באמת ההבשלה גם לתוך התהליך של התשובה, ויותר חיבור כאילו תת של הנשמה, לתוך הגוף הפיזי הזה, כאילו ההבנה היא של מה אני רוצה להביא לעולם הזה, ואיזה מסרים אני רוצה להביא. אבל כשאת הולכת ליום צילום, כן. למשל, ואת רואה, יש עוד דוגמניות, הן מתלב. אין לי הרבה כאלה, אני די מייצרת את התוכן של עצמי ברוב הזמן, אז אין לי הרבה מפגש כזה, יש מדי פעם, קרה לי. נו, ג'ינס, טי-שירט וזה, ואת כזה אומרת. אין בעיה. I would wear it better. אין לך את זה? על הג'ינס כאילו? כן. יש מדי פעם, אולי איזה געגוע, לא אגיד שלא, זה יפה נורא. ככה הייתי מתלבשת רוב הזמן. אני יודעת. זה היה כאילו הלוק. זה הלוק. זה היה הלוק. ככה אני זוכרת אותך. בדיוק. הכי כזה זרוק כזה וזה. יש געגוע, אבל לא, אני כל כך כאילו, אני באמת אוהבת, אני אוהבת את הצניעות הזו ואת האופנה הצנועה, זה מהמם, זה באמת כזו מין קריאה לעולם, רוצה כאילו רק כזה להעביר את זה הלאה, שכאילו בואו תראו כמה שזה... באמת, ואני רואה את זה, אני עוקבת אחריך ואני רואה, וזה באמת עושה חשק להיות צנועה ויפה. מור, תודה רבה. וואי, נגמר? בטח. אני בשוק. יו, זה היה כך מהר. פרץ. גדול. תודה שבאת לתוכנית שלי. כן. תודה. ותודה רבה גם לכם שצפיתם בנו, אנחנו נתראה בתוכנית הבאה, שיהיה לילה טוב.